אזרחי ישראל, אתמול בערב נכנסו כוחות קרקעיים נוספים שלנו בשערי עזה, בפתחו של מעוז הרשע. זהו השלב השני של המלחמה, שמטרותיה ברורות. השמדת היכולות הצבאיות והשלטוניות של החמאס, והחזרת החטופים הביתה. בימים האחרונים נפגשתי עם לוחמינו בבסיסים, בשטחי הכינוס, בצפון, בדרום. הם נכונים להילחם בעוז ובעוצמה, נגד אויב שאין אכזר ונפשע ממנו. הם כמהים להשיב לרוצחים כגמולם על מעשי הזוועה שביצעו בילדינו, בנשותינו, באחינו, בהורינו, בחברינו. הם מחויבים להכחיד את הרשע הזה מן העולם, למען קיומנו, ואני מוסיף, לטובת האנושות כולה. זכור את אשר עשה לך עמלק, נצטווינו. אנו זוכרים ואנו נלחמים. פגשתי גם היום משפחות של חטופים, הורים שכולים, ליבי נשבר. חזרתי ואמרתי להם שבכל שלב עד עכשיו, ובכל שלב מעכשיו, אנחנו נמצא כל אפשרות להחזיר את אחינו ואחיותינו החטופים לחיק משפחותיהם. חטיפתם היא פשע נגד האנושות. מי שמעז להאשים את חיילינו בפשעי מלחמה, הם אנושים חדורי צביעות ושקר, שאין בהם אפילו טיפת מוסר אחת. צה"ל הוא הצבא המוסרי ביותר בעולם. צה"ל עושה הכל כדי להימנע מפגיעה בבלתי מעורבים. ואני שוב קורא לאוכלוסייה האזרחית להתפנות לאזור בטוח בדרום הרצועה. לעומתנו, הציניות של האויב, הציניות הזאת פשוט אינה יודעת גבול. הוא מבצע פשעי מלחמה כשהוא משתמש באזרחים כמגן אנושי, כשהוא משתמש בבתי חולים כמפקדות מחבלים, כספקי דלק למכונת המלחמה שלו. חיסלנו אין ספור מרצחים, כולל רבי מרצחים, השמדנו אין ספור מפקדות ותשתיות טרור. אנחנו רק בתחילת הדרך. המלחמה בתוככי הרצועה תהיה קשה וארוכה, ואנחנו ערוכים לכך. זאת מלחמת העצמאות השנייה שלנו. נילחם וננצח. יהיה זה ניצחון של הטוב על הרע, של האור על החושך, של החיים על המוות. במלחמה הזאת אנחנו עומדים יחד איתנים, מלוכדים מאי פעם, בטוחים בצדקת דרכנו. זוהי משימת חיינו, זוהי גם משימת חיי. בשמכם, בשם כולנו, אני מתפלל לשלום חיילינו. ייתן השם את אויבינו הקמים עלינו ניגפים לפניהם, ידבר שונאינו תחתיהם, ויעטרם בכתר ישועה ובעטרת ניצחון. יחד נילחם, יחד ננצח.